צריך לזכור שאחד הדברים החשובים, כל הזמן אתה הזכרת את הצהרת בלפור והסכם סן רמו וכל הדברים האלה, והצהרת האום וכל איזה דברים חשובים. אבל אני חושב שצריך כל הזמן לזכור שהקושן שלנו על הארץ הוא לא שם, הוא בתורה, הוא בתנ"ך. כלומר, צריך לזכור, גם כלפי אומות העולם, ודיברנו לא פעם על האירוע שהחיילים פתאום מדברים בצורה דתית, בצורה אמונית, עם הספרי תורה והשירי... למה, יש מישהו שחושב שהזכות שלנו על הארץ זה בגלל בלפור? כן. באמת? כן, ודאי, ודאי. ודאי. יש, הצידוק והזכות שלנו, יש... אין אדם רציני שכאילו... לא אמרתי שהוא רציני. אוקיי, בסדר. אני לא חושב שיש אדם רציני... אבל ודאי שיש. אני חושב שהצידוק שלו לנוכחות פה היא לורד בלפור. מה זאת אומרת? כל הוויכוח על יהודה ושומרון וישראל הקטנה של הקו הירוק, הוא האם יש לך לגיטימציה בינלאומית בכל מיני פורומים בינלאומיים. זה נאמר כבר אלף פעם. אדם שהצידוק שלו הוא לא מהתורה, אין לו זכות על יהודה ושומרון, אבל אין לו זכות גם על תל אביב. זה לא קשור. אין, לא יודע מי האנשים האלה. מה קרה לך, זמרי? מה זאת אומרת? זה כאילו, אולי הם כאילו מוכנים, מי האנשים לא, האלה? תן לי לנסח את זה אחרת. אולי הם מוכנים לוותר על הזכות שניתנה להם מהתורה, אבל ברור שהזכות מגיעה מזה, הרי ממה היא מגיעה? אתה מהתורה לא כאלה באמת. מה היא מגיעה? למה חזרה העם הצליח להביא את העם לפה? מה אתה מדבר? יש לך מלא אנשים שמבחינתם התורה זה פיקציה, זה לא דבר אמיתי. זה לא שאין אלוהים ושהוא לא הבטיח ושזה לא נכתב ושזה לא... לא, בסדר, לא נכנס לתיאולוגיה. ודאי שיש לך מלא אנשים שאין לזה שום תוקף, שאין לזה תוקף לדבר הזה, ושהתוקף שלך הוא מהצהרת בלפור ומהסכם סן רמו. גם ההצהרות האלה וההסכמים האלה הגיעו בבסיסם, מתוך הקשר ההיסטורי של עם ישראל לארצו. אוקיי. אתה לא יכול להפריד את זה. אבל זה בטיעונים שלך, בסדר. זה לא עונה שאתה אומר. לא, זה טיעון בסדר, אבל כשאתה אומר, אין אנשים שטוענים. לא היינו מגיעים לאוגנדה, זה בדיוק העניין. יכול להיות אחלה מקום באוגנדה, היהודים לא היו מגיעים לשם בהמונים. אני חושב שצדק היסטורי יהיה אם המדינה הפלסטינית תקום באוגנדה. בשנה האחרונה יש טרנד, הטרנד הוא לדבר על מגילת העצמאות. ואני, כל אחד שרוצה באמת להבין את הסיפור בכללותו, שילך למגילת העצמאות, ואיך היא נפתחת, בארץ ישראל, כמה העם היהודי, כן? ומה שמעניין שמבחינה משפטית, אנחנו מדברים הרבה... בסוף המגילה כתוב שעל יסוד החלטת עשרת האומות המאוחדות. רגע, מבחינה משפטית אנחנו אוהבים לדבר על בלפור, כן, וכל זה, אבל הדבר שבן גוריון הכי מתמקד בו, זה המנדט הבריטי. הרי למה, מה זה מנדט בריטי? על איזה מנדט הם קיבלו? מנדט למה? המנדט הבריטי, שאתה קורא אותו, זה מנדט להקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל, ולכן בן גוריון, גם משפטית, מתמקד יותר במנדט מכל דבר אחר, אפילו אוקיי, יותר מהצהרת בלפור. אני רוצה... יצא מהעניין המשפטי, והוא הכניס את כל העניין של התנ"ך, זה לא היה בנוסח. נכון, שבוועדת פיל, כשהוא ישב שם, אז כששאלו אותו מה הזכויות שלכם על ארץ ישראל, אז הוא הרים את התנ"ך ואמר, זה הקושאן שלנו, זה היה בן גוריון. אבל איפה בן גוריון ואיפה האנשים שמסתובבים בינינו בימים אלה? השם ישמור ויציל.